חוק שירותי רווחה לאנשים בעלי מוגבלויות שעבר את הממשלה אתמול ביוזמתו של השר מאיר כהן, שר הרווחה והשירותים החברתיים, מהווה כישלון, מראה, מייצג שספינת הדגל של החשיבה של רווחת הציבור כושל ומושלה ומוטה ומובילים את הציבור שלל. החוק מעצים את גורמי הבעיה הפוגעים האמיתיים בכל המערכת, את העובדים הסוציאליים, שאנשים ללא כישרון לפתור בעיות של הפרט וללא תמריצים לפתור את בעיות של הפרט. וזה מעצים את העובדים הסוציאליים, את איגוד העובדים הסוציאליים, שיש להם אינטרסים לשמר ולהבטח את המשרות של חברי האגודה, ויש להם אינטרסים בינלאומיים, ויש להם אינטרסים של קידום אישי במנגנונים המבניים שלהם, ושכל המניעים האלה הם כנגד וההפך מהמניעים ורצונות של הפרט, הקליינטים שהם אמורים לשרת. החוק משמין את תעשיית הרווחה ומתמרץ את המסגרות ולא את השירותים לרצות את הפרט, לסביעות רצון הפרט. המנגנון הוא כולו כישלון. הוא מראה את הפנים של המחשבה המדינית של הממשלה, או לפחות של השר, את השר הרווחה וחברו, ראש הממשלה העתידית. לדעתי הוא נולד בתוך בורות ובתוך אטימות למה שצריך בחברה. ואני מציע שיש להיצמד למצוות מגילת העצמאות, לקביעת חוקה למען הפרט, דבר שיחייב את כל המערכות, לא אגף או משרד זה או אחר שעלולה להשתנות או להתגלגל או לעבור מהעולם מחוסר שימושיות. יש לחייב את כלל המערכות בחוקה לשרת את רצון הפרט. קודם כל לדעת ולשאול ולבקש את רצון הפרט, ואחר כך לשרת את רצון הפרט, לסביעות רצון הפרט, תוך למדוד את תועלת עובדי ציבור לרצות את הפרט. וכל זה לא נעשה במסגרת החוק שעבר עכשיו בממשלה, שירותי הרווחה לאנשים בעלי מוגבלויות. לא רק שזה לא עוזר אנשים בעלי מוגבלויות, אבל זה סוגר את החזון על פתרונות לכל האזרחים, בגלל שאם הם לא יכולים להתארגן מספיק לעזור לבעלי מוגבלויות, על אחד כמה וכמה איך הם מפקירים את כלל האוכלוסייה. ועל זה מחיתי היום במשרד הרווחה והשירותים החברתיים בתל אביב. לצערי הווליום לא נקלט, לכן אני מעביר כאן בתנאים יותר בר שליטה. זאת מחאה על פי חוק.